כלך פתחי חוכמה פתח מם דלת עמוד קוף מם זין. האמת כאן עכשיו אנחנו נכנסים לעובייה של קורה, מה שמקובל אצל כל המקובלים, דהיינו את העניין הזה שנקרא שבירה כפשוטו. עד עכשיו לא למדנו את השבירה כפשוטו. למדנו שהשבירה היא בעצם בניין, הבירור, איך לעשות מגולם אחד, כמו שלמדנו בפתח הראשון, שהוא למד וב על עולם הניקודים, איך מחתיכת עץ אחד מקבל צורה. דהיינו שבהתחלה הביע הם מעורבבים כולם, דהיינו את ההנהגה האלוקית שנקראת האצילות, והנפרדים, הכוונה לפי מהותם הראשונה, לפי שורשם, שנקרא ביה, איך הכל היה מעורבב, ולא היה הבדל בין ההנהגה למראה ההנהגה, איך מצטיירת ההנהגה בתפוח, בשור, בעוף, לא יודע, או באריה. זאת אומרת, יש לנו את ההנהגה והציור, המראה ההנהגה, שזה נקרא ביה. במילים פשוטות, הכוונה של מקובלים, זה נקרא אור וכלי. אז אצל הרמח"ל, הכל היה מעורבב, ולכן מה זה השבירה? זה להפריד את האור, שהאור יסתלק, ויהיה אלוקות בפני עצמו, דהיינו ההנהגה בפני עצמה, והציור שנהגה, מה שעתיד להיקרא ביה, בפני עצמו, בריאה, יצירה, עשייה. אז איפה יש כאן רע? איפה יש כאן קלקול? איפה יש כאן שבירה? שבירה זה פירוד, הפרדה, בירור, הבחנה, בין שהכל היה אחד, כן? שבהתחלה הכל היה אחד, כמו ש... מי שלא למד הוא מי ששכח, בפתח למדת הוא איזה מפורש, עולם הניקודים, פתח למדת, עמוד קוף למדת, חוזר קצת, כן? עולם הניקודים היה כחומר אחד, שממנו צריך לפרט אחר כך כל הפרטים, והיינו כי כל הנמצא בלמעלה, בלמטה, הכל רק עניין אחד, בנוי מפרטים רבים, והוא החומר הזה אינו כללי, אלא אם כן כל הפרטים עומדים בו בשווה, הכוונה שאין הבדל בין מלאך לבין ספירה לבין ג'וק לבין כל מה שיש בעולם, הכל עניין אחד, כי כל הנברא הוא רק לכבוד הבורא יתברך, והוא עניין כל פעל אדוני למענו, שהכל הוא נברא אך ורק לגילוי ייחודו. עכשיו, מציאות כזו זה לא בריאה, זה המציאות שהייתה אצל הרמח"ל, עולם הנקודים, זה מציאות של אלוקות ובריאה, אם אפשר להגיד. כשאני אומר אלוקות, הכוונה ההנהגה האלוקית, דנו הרצון הזה, עם הציור שמראה את ההנהגה, דהיינו הצורות השונות ומשונות של כל נפרדים, הכל נמצא כאחד. עמוד קוף למד גימל, למה זה חשוב מאוד, הפתח הזה הוא המפתח להבנת תורת הרמח"ל בשבירת הכלים. אז בעמוד קוף למד גימל, אז הוא כותב, קצת שתי שורות לפני הקטע השני, היינו מה שצעירה מחשבה העליונה, כל הנהגות העליונות, וכל הנפרדים גם כן. הפעם, אנחנו נמצאים כאן במחשבה שלו, אין שום מציאות, רק במחשבה, עוד לא נברא שום דבר מחוץ ממנו. אז המציאות הזאת היא עוד פעם המחשבה העליונה, שצעירה ההנהגה. מה זה הנהגה העליונה? זה הצילות, מה שאנחנו נקרא לזה הצילות, ספירות. וכל הנפרדים, מה זה נפרדים? זה בריאה, נשמות, יצירה, מלאכים, עשייה, גשמיים. והכל נמצא כאחד, שהכל עומד רק למטרה אחת, שהם עומדים לגלות הייחוד העליון, מבחינת החזרת העלתו, שזה הייחוד. שכל מה שפעל השם למענו. עכשיו, קצת בקוף למד גימל, והנה תראה הפרש גדול בין ציור זה, דיינו בעולם הנקודים, הציור הזה שמשלב שתי דברים כאחד, לא נמצא בשום עולם. רק כאן בעולם הנקודים. בהתחלה היה אק, אלוקות גמורה. ועכשיו בעולם הנקודים יוצא משהו מיוחד במינו. הציור הזה, יש הפרש גדול בין ציור זה לכל ציור אחר, בכל מדרגה שהיא. דנו בין למעלה, בין למטה. ועל כן, אינו שווה העולם הניקודים לשום עולם אחר. לא שקדם לו, דנו אק, ולא שלאחריו. אביע, דנו זה מציאות, אז זה כתוב, התלהטו העולמות האלה,
התלהטו ודעכו, על הניצוצות התלהטו ודעכו, ואיננם כעת. אבל היה מצב בהתחלה שאותו המציאות הזאת משלבת שני דברים. כל שאר העולמות הם נפרדים, מצוירים במחשבה העליונה. אך הציורים הם מן ההנהגה, מן ההנהגות, דהיינו מן הספירות. מאבא, מאמא, מזה, מנוגבה, מכתר, חוכמה, דרך משל. נניח, אם עין האדם יצטייר במחשבה, אני עכשיו חושב על עין, כן? אני חושב על עין. ירצה לומר, מה זה ציור של עין במחשבה? נסתיירו, יצא לומר שנסתיירו שם שתי מיני הנהגות בעניין ההשגחה. שהם הם למטה, הכוונה כנגדם למטה, ביטוי של הנהגות האלה, הם העין של האדם בכל גווניו וחלקיו. אבל כאן זה בעולמות אחרים, דיינו העולם האלוקות, כן? בדרך כלל. אבל כאן בנקודים יש פה ערבוביה. מה יש? שתי ציורים. א', ציור התחתונים בדרך הנהגה, הכוונה איך הוא חושב, למשל, אם אני חושב על שור, מה זה שור? מה זה אריה? אריה זה אבא, סוד אבא, סוד החסד. אבל יש לי אריה שנקרא בבחינת הנהגה, ויש לי את הצורה של האריה בעולם הזה. אז צריך לדעת שבעולם הנקודים, המחשבה מציירת שני דברים, את ההנהגה, ועוד ציור התחתונים לפי מה שהם. זאת אומרת, הצורה התחתונה. פירוש, כי הרי שני מציאות צריך שיהיו כאן, כאן. ואינו שדמות האדם מתפעל בשני דרכים, או בדרך ההנהגה, ויהיה כל כך מיני הנהגות, היינו אבא, אמא, זה נוגעה וכו', או ציור מראה ההנהגה, הכוונה, איך ההנהגה צריכה להיראות למטה, איך מתבטאת למטה. דהיינו, הנפרדים למטה. וצריך חוק אחד כללי, זה החומר הכללי, הוא החוק הכללי, שהוא באמת מחבר את השני הדברים האלה, את השתי הציורים האלה, ציור ההנהגה וציור מראה ההנהגה. אצל הארי זה נקרא פשוט אור וכלי. האור זה ההנהגה, והכלי, הכוונה, איך יתבטא האור הזה בבחינת פעולה ומציאות בתחתונים. עולם הנקודים הוא עולם מיוחד במינו. אין כמוהו בשום שלב אחד בהשתלשלות, שהוא מחבר את השני הפנים. אז מה צריך לעשות עכשיו? צריך להפריד. פתח מם, זו חזרה, עוד חזרה, שבוע שעבר עשינו חזרה קטנה, אבל עוד חזרה, קוף למדבב, בעמוד קוף למדבב, פתח מם, מה קורה? עד עכשיו הרמח"ל לא הסביר מה זה שבירה. מלמד וב, הוא רק נותן לנו הקדמות על הקדמות, אבל הנה כאן עכשיו, החומר הזה, כאן החומר זה לא חומריות, כן? חומר הכוונה, החומר הזה שהוא כללי, שהוא כמו, כן, הגולם הזה, שאנחנו מציירים אותו, מכנים אותו כחומר. בתורת ההיגיון, חומר זה לא מה שנקרא מטייר, זה לא הגשמי, החומר הגשמי. החומר הכוונה זה דבר שהוא כמו גולם, יכול להיות רוחני אפילו, דבר שהוא בעצם גוש אחד, עניין אחד. עולם הנקודים הרמח"ל קורא לו חומר כללי. כללי למה? כללי לשני הדברים האלה, גם לעליונים, גם תחתונים. אז יש לו להתחלק לפרטיו. זאת אומרת, צריך עכשיו להפריד, לפרט את הפרטים. דיינו אביה בן אברהים, ואז ראשית הכל היה מונח הכללי. בהתחלה מה היה? היה מונח, עכשיו משנה לו את השם, זה נקרא מונח כללי למי? לאצילות עם הגימל לבושיו. עד עכשיו בסדר גמור, מה קורה? בשעה שכבר רוצה לברות, להתחיל את הבריאה, מה שנקרא. אחר כך היה מגיע השליטה לכל לבוש בפני עצמו. אז הלבושים כבר לא נקראים לבושים, אלא עולמות. זה מה שלמדנו בשעה שלבוש מקבל שליטה,
אז כבר בהתחלה היו רק מתלבשים, היות שהם ביטוי של האור, אבל עכשיו מקבל שליטה, והיו נקראים שלוש עולמות ביה. זה מה שנקרא וימלוך וימות. זאת אומרת שמה שארי קיצר את הדרך ולא הסביר את כל המהלך הזה בעצם, שיש מצב שכלים שולטים. מה זה הכלים שולטים? זה לא שפתאום הכלי רוצה לשלוט, לא, אלא ריבונו של עולם נותן לו את השליטה. השליטה הזאת, כשהגיע הזמן להתפרד הפרטים, אז נותן להם מהות עצמאית, אוטונומיה. והשליטה הזאת היא שקונה להם שם, ואחר כך צורה וכו' וכו'. אבל לפני האוטונומיה, אז היה בלועה. הציור הזה של ההנהגה, דהיינו, המראה ההנהגה, הוא בלוע בתוך האורות, ואין לו אפשרות בעצם להתגלות. לכן, גם לפי אריזל, הכלי הוא מתברר, הוא מתגלה מן האור, מאיפה יצא הכלי. אלא שכאן הרמח"ל, הוא ביותר עומק, הוא מסביר בעצם, מה זה אור וכלי נמצאים ביחד, כלי בלוע, וצריך עכשיו בתשעה וכו', ולגלות את הכלי, לתת לו שליטה. לא, זה לא, הפטנט הוא פשוט. יש לי שני דברים שאני צריך להפריד אותם. אם לא, אז אין בריאה. אני לא יכול להוציא את המחשבה בפועל. ההוצאה של המחשבה בפועל זה לתת שליטה לכלים. הכוונה, אני צריך להוציא את הלבושים האלה, כאילו אני מוציא את המחשבה הזאת, ו... מוציא אותה לפועל, דנו שיהיו גימל עולמות, שם השורש לכל הנפרדים, נשמות, מלאכים וגשמיים. טוב, אז בזה, ואחר כך ראינו עוד יותר, העניין התחיל במם א', עד עכשיו לא ראינו שורש הרע, קלקול, ואם לא, לא ראינו שום דבר שהוא שלילי. עד פתח מם, ראינו שהצילות וביה צריכים להיות, היו ביחד וצריכים להיפרד. למה? יוצר אור הוא בורא חושך. עושה שלום הוא בורא רע. אבל הנה, הלידה יוצא מקום לרע. זאת אומרת, בזה שיש לך אוטונומיה, אז אתה נמצא, הרע מתחיל, לפתח אתה דרובץ. אז הרע מתחיל איפה? ביציאה של הכלי מן האור, או בלשון של החומה, של התורה, וימלוך, וימות. אדם הראשון גם כן, השליט את החושים שלו, אז אתה רוצה את הדעת, כדי לתת אוטונומיה ובחירה, לבחור בעצמך, ולא להיגרר כביכול, לא להתנועע מן השורש העליון, דהיינו הנשמה, אז וימות. עכשיו אתה נותן שליטה לגוף, שהוא סד הכלי, ואז הוא מת. זאת אומרת, השליטה שלו, יש לו בטריה, שנקראת הרפה ניצוצין, עד שנגמר עם הרפה, נגמר הבטריה, והתגדל והתקדש, שמר הבא. זאת אומרת, שעד שיש לו את ה... אבל באמת, הוא צריך למות מיד. במתן תורה, עם ישראל הגיע לחיבור הנורא הזה. הזדקחו הגופות כל כך, והיו ראויים לקבל את העטרות, כמו שכותב רמח"ל במאמר החוכמה, ואז לקבל את מה? את הנצחיות. ולולא היו עוצרים את החיבור הזה 40 יום, זה הזמן של הצורה, צורה חדשה. אז פנים חדשות היו פה, והיה מה שהיה. וחזרה מיטה בעולם. זאת אומרת, אמרתי לו, אם אתם ובני עליון כולכם, אכן כאדם, תמותו. בדיוק כמו אדם, חטא אדם הראשון, וחטא העגל זה אותו חטא. דיברנו כבר הרבה פעמים. זה על כל פנים, לא נתקן התו. אגב, שנאמרים אלפיים שנה תו, עד התורה, והתורה מתחילה כביכול הזמן הנצחי, אבל באמת, נשאר רק הרושם הזה של הנצח. והקיום של העולם מתקיים עד הסוף, דנו עד סוף ולב השישי, ועד שיתחברו בתחיית המתים האור והכלים לעולמי עד.
והחיבור ילך ויתחבר יותר, כמו שצריך בענפי אדם קדמון, כמו שנבדנו. הכל פנים, הרמח"ל בפתח ממלף התחיל לדבר קצת על העניין של הרע. ובאמת האור לא יכול להתחבר בכלי, רק אם הוא מנוקה של הרע. שכל מה שהוא שולט, אז יש מקום לרע. השליטה נותנת מקום לרע. מבית, ראינו גם כן, התיקון של הכלים אצל הרמח"ל נעשה בהדרגה. זאת אומרת, שגם שבאמת יש הרבה כלים שעלו, מה שנקרא שם בן, שעלה מבריאה, יצירה, ועלו לאצילות והתחברו, אורות ובנו פרצופים ונבנה עולם אצילות, נבררו, הבירור נעשה רק חלקית. ובאמת, סוף תיקונם יהיה לעתיד לבוא. דהיינו, סוף הכניסה של האור בכלים, רק בתחיית המתים. עד אז, יש הדרגה, כל יום יש בירורים ועולים מדרגות שנבררים מן הטבע, מן הבריאה כולה, ומגיעים כביכול למדרגה הזאת של החיבור עם השכינה שמחוברת עם האצילות. ממגימל עכשיו ראינו אותו גם כן. איפה נמצא הרע, אומר הרמח"ל? הוא נמצא אך ורק בלבושים, רק בביאה. שכאן יש הפירוד, ששם יש נפרד, אבל אין רע באצילות. באצילות לא יגורך רע. דהיינו באורות, שייך, לא שייך לדבר על הרע, שהרע הוא מורה הפירוד. ובספירות לא שייך, רק במדרגה תחתונה, שמה שנקרא רגליה יורדות מוות, הנהי של המלכות, שנקראים רגליים, יורדים תומעתה בשוליה. אז המדרגה הזאת שאוחזת הקליפה זה עד ביה, עד הקודש קודשים דבריאה. זאת אומרת המדרגה העליונה, אפשר לדבר על הרע. אבל ודאי שהרע בבריאה זה לא כמו הרע ביצירה ולא כמו הרע בעשייה ובמלכות העשייה זה העיקר של הרע, כמו שנראה. אז התחלנו לדבר, אבל הרמח"ל מיד אומר לנו, אל תחשוב שעכשיו, מה עושה הקדמון? למה יש רע? בעצם הרע יש לו מטרה, לחזור לטוב. וחזרתו לטוב זה גילוי ייחודו. אז אם כן, זה תעלומה מצד אחד, אבל זה תחבולה מצד שני, לתת להם שליטה. עד ש... בזכות פרעו, אז פרעו הקריב, בזכות המן, וכו' וכו'. זאת אומרת שהרע, גם שיש לו שליטה, וגם הוא רוצה להראות שאין שליטה, רק הוא לבדו שולט. זה מטרה. אבל בהתחלה הוא צריך לתת לו שליטה. ראש הקליפה, אם אפשר לומר, זה הנחש. והנחש הוא העורמה הזאת, הכוונה שהכניס, זה זוהמה שהכניס גם באדם. אדם היה נקי מן הזוהמה הזאת, אבל הוא חיפש אותה. ולכאורה, זה הכל היה מוכשר, מוכן לזה. על כל פנים, הזוהמה הזאת מה אומרת? שתשתמש בחושים שלך, תשתמש בבחירה שלך, במחשבה שלך. אל תהיה נשוא, תהיה נושא, תהיה זה המלך על מעשיך, על... אז נחמד. הוא להשכיל, הכוונה שהדרך הזאת יותר נחמדה מהדרך הראשונה של עבד שמתבטל לגמרי. הרי כלי צריך להיות בטל, אבל תחליט, כלי בטל לאור, אתה חי לנצח. כלי לא בטל לאור, אתה לא חי לנצח. אתה תחיה רק דרך הרע, ומתוך הרע, מתוך החושך, נקרא אור. זה נקרא דעת. לכן המלך הראשון שנפל, הוא נקרא בלע בן באור, שהוא סוד הדעת, הוא הכלי הראשון שנפל, אחר כך החסד והגבורה בתפארת בנצח והוד יסוד וכו'. אבל הראשון שהוא גרר, כמו שאומרים האחרים, זה הדעת. טוב, נראה עכשיו איך עד כאן הרמח"ל מיתק, מה שנקרא, את השבירת הכלים. בהתחלה לא היה נשמע בכלל מה העניין של הרע. רק כשהתחלנו לדבר על פירוד, אז יש מקום לרע ולשליטה. אבל גם הרע הזה הוא רע, ורק סוף סוף יחזירו הכל לגלות את ייחודו. ממדלת
נתחיל, קוף מם זין. האורות אינם מוצאים תולדותיהם עד שעמדו בערך עליהם. זה כלל, זה יסוד, שאי אפשר להוציא תולדה עד שתעמוד בערך של התחתון, של התולדה. יש סיבה ומסובב. הסיבה צריכה להיות קרובה מאוד למסובב, דנו השורש צריך להיות קרוב לתולדה. ניקח גרעין. גרעין, אתה שם אותו באדמה, עד שהוא נפסד וחוזק כמו אדמה, ואז הוא יכול להוציא את השורשים שלו ואחר כך את העץ וכו'. יש כמה דוגמאות כדי להבין את הלשון ההיגיון הזו. דהיינו, שאין האורות יכולים להוליד עד שיורדים למדרגה של התולדה. יש, כמו שאמרתי, בלידה, התינוק הוא נמצא תלת גוטלת. בזוהר, באריזה כתוב שהרגליים הם מקופלים. גם הגמרא אומרת, כמו אקורדיון כזה מקופל, פנקס מקופל. כמו אקורדיון, הרגליים, נגיד, מקופלים, נקראים נהי, מקופלים על מה? על חגת, על הגוף, והראש הוא בפנים, אין חבד. מה יש בתינוק, הכוונה, באובה, כמו נראה בהמשך הזה כשנדבר על הזה, יש בעצם רק המציאות הזו שנקראת נהי. אז האישה כדי שתלד, היא צריכה לקפל כביכול הרגליים שהם נהי, לעניין של, לגוף שלה, והראש כאילו לא נמצא, אין ראש, אין, יש ביטול, וזה צעקה. זה רעיון נפלא להסביר שאין האור יכול להוציא, כל דבר. אתה לא יכול להוציא מהילד שלך, מהתינוק שלך, שום דבר, שום חוכמה, אלא אם אתה יורד למדרגה שלו. אם אתה תתחיל להסביר לו פיתגור, לא יודע, או איזה פורמות, איזה תיאוריות, הוא לא יבין. אתה צריך לרדת למדרגה שלו. ולכן, אומר הרמח"ל, אישה שהיא גדולה מבעלה, הכוונה בחוכמה ותבונה, לא יכולה להוליד ממנו. האיש, הוא יכול לרדת. יש לך אישה קטנה, אז תרד. זה אפשר, אומרים חז"ל, תרד למדרגה שלה. אבל להפך, אי אפשר. זאת הסיבה למה שרה לא הולידה מאברהם. עד שאברהם עשה ברית מילה, אומר הזוהר, וירא אליו השם. אז הוא הגיע למדרגה של היסוד, ואז הוא יכול להוליד, מהגר אפשר. זה עופרת. מהגר אפשר להוציא ממנה, היא קטנה. אבל משרה, גדולה ממנו, ברוח הקודש וכו'. אז היא גם כן צריכה ביטול, להשפיל את עצמה, למה צחקה? ואז צריך להשפיל אותה קצת, והוא צריך להתרומם קצת, כן, כן, צחקה, כן, צחק, מה פתאום? אז פה, זה לא שמה בקולה, כן? אלא, כביכול, הוא מצדיק את אברהם בצורה מסוימת, אבל זה היה פטנט, כביכול, כדי להוריד את האור למדרגה של הכלי. האור למדרגה של הכלי. למה הכלי לא יצא מיד? אלא עד שיוצא צריך שהאור ירד, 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 ירד. כמו הגרעין הזה. אתה יכול להוציא גרעין מהאוויר, לא תוריד אותו, אבל גם הוא צריך שיהיה חושך. וכל החורף, ונרכב, ונפסד. ואז הוא מתחיל להוציא את השורש. כי אור גדול לא יקרא עילה, תהיינו סיבה, לנברא אחד קטן, כי לא יצא ממנו לעולם. הנברא לא יכול לצאת מאור גדול, אי אפשר. שרי מציא דבר, כי לא יצא ממנו לעולם. שרי מציא דבר שמו שם חוק הדרגה. למדנו כל עניין של הדרגה. למה מן החלל המצומצם, הרי הקו נכנס ברשימו. ולמה ספירות אלו לא יכולים להוציא כבר מערכת? למה היה צריך עוד מדרגות ומדרגות? האמת, הנשמות, המלאכים והגשמים זה עניין אחד. כנגד כל דבר בעולם יש מלאך.
מלאך ביצירה. וכנגד כל גוף יש נשמה מעולם הבריאה. בחינה של נשמה, כן, חלק מהנשמה. ניצוץ מן הנשמה. אבל ודאי שיש, והנשמה מתאימה לגוף הזה ולא לגוף הזה. כמו שיש מלאך שממונה על האש, הוא לא ממונה על המים ולא ממונה על העשב. אבל המלאך והעשב הם שני אותו דבר, רק אחד קרוב לאור ואחד רחוק ממנו. אבל הגשמיות לא נולדה מהצילות, היא נולדה מיצירה. מעשייה שנולדה מיצירה, שנולדה מבריאה. דנו יש איזה הדרגה גם כן בערך. בין הנבראים כמו בין האורות בעצמם. ולפי זה, עכשיו אנחנו נלך רחוק מאוד, היות שדיברנו על הדין הראשון שנמצא בחלל, דין הרשימו. הדין שהתגלה בהתחלה ברשימו, הרי מה זה הדין? זה הגבול, זה כבר תחילת השורש, הרי הכל התחיל, העולם, הכל התחיל מן הרשימו הזה, מן ה-DNA הזה שהשאיר הקדוש ברוך הוא המאציל בחלל. אז למה לא, אריזה קורא לזה רשימו דין, כן? אבל רמח"ל אומר שיש שורש לכל הנמצאים כולם. למה לא יצאו עכשיו? לא הגיע למדרגה שאוכל לקרוא סיבה כלל, אלא סתרא אחרא. אלא סתרא אחרא. עד שהגיע לעשות הכלי בנקודים. כלומר, עד להוציא את המדרגה האחרונה, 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 שהיא הקליפה, אז לא נוציא כלום. עד שהאור יכול להוציא גם את המדרגה האחרונה. לא הגיע למדרגה שאוכל לקרוא סיבה כלל אל עשה, עד שהגיע לעשות הכלי בנקודים. לעשות הכלי בנקודים, כי למעלה מזה, דהיינו, למעלה מן העולם הנקודים, לא נראה שום עניין שייך לעניין עשה כלל. כלומר, עולם העקודים, אורות, אוזן, החותם והפה. לא שייך עשה. לכן לא נברא העולם. לא צריך, לא צריך, באורות העיניים, שנקרא שם בן, אז כאן יש בכלים האפשרות הזאת, שתתלווה המדרגה הזאת שהיא האחרונה והיא שרוצה לשלוט יותר מכולם עשה. זה בעצם העניין של אדום, אלה המלאכים השם הלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך בישראל שהוא הראשון. אמנם בעולם הזה מי מקדים? הקליפה קודמת לפרי, הקליפה קודמת לפרי, הקין קודם להבל, ויש פרו לפני שיש משה רבנו, ויש אמן, אבל אמן הוא קורא למרדכי, כמו שפרו קורא למשה, וקין קורא להבל, וקורא לשת, אחר כך. כי למעלה, מעולם הנקודים, לא נראה שום עניין שייך לעניין עשה, אבל בנקודים נגלה איזה דבר, מהו איזה דבר? כמו שנראה בהמשך, זה שליטת הכלי, שהוא נותן מקום לרע, שיש לו שייכות לעניינה של עשה. כי רק כאן, בנקודים, היה מונח הכללי של כל הביאה האלה. הכוונה לפני כן, אין התמונה הזאת, הציור הזה, של הצילות ולבושיו. דיינו הביאה. ורק כאן יש הציור הזה, המונח שיש בכוח כל העניינים המגיעים עד הגשמיות ועד סוף כל הנמצא, דהיינו עשה בפירוש. האורות אינם מוצאים תולדותיהם עד שיעמדו בערך עליהם. בפירוש, והוא הקדמה שהבנו בכל הנזכר במאמרים הראשונים, שברצות דיינו מהצמצום כבר הרמח"ל התחיל לדבר על ההדרגה, שהוא לא פועל לפי האינסוף, דיינו פעולה שלמה,
אלא פעולה דרגתית, וזה נקרא הספירות אצל הרמח"ל. אצל הרמח"ל הספירות, צמצום זה הדרגה, שהוא לא פועל בכל כוחו, אלא פועל בהדרגתיות, וזה נקרא בעצם חוק ההדרגה. אבל עכשיו, דרך אגב, השבירת הכלים היא נקראת בלשון של, בכתבי הארי, צמצום שני. יש צמצום ראשון וצמצום שני. כאילו שבירה של משהו. הכוונה בהתחלה יש לי רק אחדות גמורה, ושבירה בין חלל ומקיף, למשל בין אור לחלל. כאן יש לי גם כן אותו דבר, יש לי אור וכלי. זה כאילו חוזרים על הצמצום. דהיינו שנפרדים שני דברים. אבל זה בעצם הצורך, זה הצורך להדרגה. אז יש הרבה צמצומים בעצם, בכל מדרגה זה צמצום. בין אוזן לחותם זה צמצום, בין חותם לפה זה צמצום. יש הדרגה. הנה רצה שכל אור יעמוד בערך עם התולדה, שזה נקרא דרך סיבו מסובב. שאין הסיבה נותנת אלא מה שיש בה, היא לא יכולה לתת יותר. הסיבה להיות קרובה. צריך ל... כן, ואם מסובב יוצא אלא לפי עניין סיבתו. כלומר, יש קשר בין הסיבה למסובב, ולא יכול לצאת, למשל, אם ניקח כוכב, כוכב אור, כן? או ניקח חתיכת עץ, או ניקח, אפילו אצל האדם, הבשר של הרגליים, זה כמו הבשר של הכבד, זה כמו הבשר של, של הלב, או החומר הזה של המוח. לא, אלא יש הדרגה, ויש אור כנגד כל מדרגה ומדרגה. הרמח"ל אומר, כמו שיש תרי"ג חלקים בגוף, יש תרי"ג אורות בנשמה. בנשמה יש לה... כנגדה חלק וחלק. על כל פנים, שום דבר לא יכול להיוולד אלא מסיבה קרובה. שאין הסיבה נותנת אלא מה שיש בה ומזוהה לצלה מסביבה, ועיקר הידיעה הזאת הוא כאן. כלומר, כל מה שלמדנו לפני כן, לא היינו יכולים להבין את זה. שעד עכשיו ראינו, בעצם לא משנה כל כך, הרי בין אוזן לחותם לפה, זה כל זה ענפים, אורות, בסדר, אבל ספירות, אבל פה, הנה, אנחנו עכשיו מגיעים לאוטוטו, לשורש לבריאה, לעולמות בפני עצמם, זאת אומרת, נפרדים, ועד עכשיו יש רק אלוקות, וכאן זה ההתחלה של הפירוד, הניתוק, שגם אסור לנו כל כך לדבר, אבל גם בצמצום היה ניתוק מסוים. אלא שערי אומר שאסור לדבר בשבירה הזאת, כביכול, שזה נקרא שבירה, הצמצום זה שבירה, אלא שבירה היא פה, לא למעלה מי. אבל באמת, גם שם יש השורש של הרע. הגם שרמח"ל רוצה לומר שהשורש של הרע הוא כאן. אבל באמת ראינו, בפתח כ"ז, שכשדמונו הולך ישימו, שזה גם השורש הרחוק, אבל אי אפשר להוציא את הרע, ולא יקרה בשם רע, רק כשנגיע כאן. זאת אומרת, הרע זה לא דבר שהוא מסוכן, אלא אם אני מפריד אותו ועוד מפריד אותו. אבל אם אני מקרב אותו, מקרב אותו וכו', אז הוא בעצמו יחזור לטוב. הוא נקרא הרבה רק בגלל המרחק ממנו מן האור, ויוצא רק מדבר שהוא נמוך מאוד. כי כאן, אם פגע בערך המנובל זה, תכניסו, לאן? לבית המקדש, לבית המדרש. וזהו, הכלי הוא כבר, אבל לפעמים לא הולך. הגוף הוא שולט יותר מדי, וגם בית המדרש הוא לא עוזר. צריך איזה אור יותר חזק. אז תזכיר לו יום הדין, וכו'. כי כאן צריך להבחין שורש ענייני הרע. כאן צריך להבחין. עד עכשיו לא היינו מבחינים ולא דיברנו אפילו. שלא הוזכר אלא פה, בכתבי הארי. ואין זה אלא לפי חוק ההדרגה, שההדרגה היא נותנת, כלומר, אחרי שירד, ירד, ירד, ירד למטה, אז כן הוא יכול להוציא. ואין זה אלא לפי חוק ההדרגה, כי כבר לתכלית זה היו הולכות כל המדרגות.
להוציא את, את הרע הזה. אלא שלא הגיעו להיות בערך אליו, אלא כאן, רק בעולם הנקודים. הקדמה הזאת, עמוד קוף ממחת, הקדמה הזאת שלמדנו עכשיו, שאי אפשר להוציא תולדה אלא אם האור יורד בערך שלה, היא שאף על פי שהוצאת התולדות היא לאור עוד בכלל. פירוש לספירות, שמה שרצה להמציא אינסה ברוך הוא לברוא בהם בנבראים. אך צריך שכל אחד יהיה בערך אל התולדה שיש לו להוציא. ולכן צריכות הדרגות וצריכים התיקונים והעלמים. תנו צמצומים, צמצום אחר צמצום, עד שמגיע, כמו שאדם צריך לצמצם עצמו עד שמגיע לתינוק הזה, לילד הזה, לדבר איתו, להבין אותו אפילו. הכל כדי להעמיד האור בערך ראוי העומד להימצא ממנו התולדה. האמת, אסור לדבר כל כך במקום כל גבוה, אבל יש הרבה דברים ש... שרואים במאמר הגאולה וגם עכשיו בקינת השם צבאות, שהשפלות מצד אחד של הושפל עם ישראל בזמן הגלות, היה לטובה. השבוע למדנו את זה, השיעור האחרון שלמדנו יום חמישי, שכל ההשפלה הזאת של, של, של ישראל באומות העולם, זה היה כדי להוציא את כל הטוב והאור שלא יכולנו להוציא אותו בית המקדש. והמשכיל יבין שבאמת גם עד התורה החדשה שמתי תצא עם משיח, שתצא באחרית עכשיו במהרה בימינו, היא רק אחרי שישראל ירד כל כך במדרגות, ואז החוכמה צריכה להתגלות. ראיתי גם כן בנציב מוולוז'ין בעמק דבר שאומר את ה... מביא את העניין הזה, שדווקא בגלויות האחרונות של אדום וישמעאל בסוף בסוף, ואז תתרבה חוכמה בעולם. והחוכמה הזאת זה דווקא בזכות הגלות. שם בדברים על הפסוק, כי אשא אל שמיים ידי. הלאה, תסתכלו שם עמק דבר, כי אשא אל שמיים ידי. מה זה כי אשא אל שמיים ידי? הקדוש ברוך הוא ירומם. זה לא שבועה שם אומר הנציב, אלא מדובר של התרוממות. של החוכמה, ובזה יבינו את גדולתו של עם ישראל, בזה יכירו את הגדולה של עם ישראל. כתבתי את זה במאמר שיצא עכשיו על גאולת ישראל, כן, המאמר של גאולת ישראל. אז הבאתי שם את הנציב הזה, ועוד כמה גדולים שדיברו על זה, וגם אמר הגאולה, הוא אומר את זה, שבאמת ההשפלה הזאת היא כמו שאתה לוחץ. למנים שלו, גם גמרא, למנים שלו בישראל לשמן. כמו הזית הזה, שאתה סוחט אותו, אז הוא מוציא לך את השמן הזך. אבל לא יותר מדי, אחר כך יוציא לך זיבורית, אז עדיף שלא יסחט יותר מדי. אבל באמת, עניות טובה לישראל, אמרו רבותינו, כן? מה הטובה? שמעניים יצא, אתם יודעים, חכמים, מהעשירים לא יצא הרבה דברים. יכול להיות שמהעשיר יצא איזה גדול, אבל רוב התלמידי חכמים יצאו מהעניים. אז אם כן, לפעמים אנחנו לומדים בדרך היושר. אז צריך ללמוד בדרך, היה בית המקדש, היה אור. אז זה צריך לצאת כדי עכשיו להוציא את הזוהר, את הגמרא, את הבבלית, ירושלמי, ראשונים, מורה נבוכים, כוזרי, הגר"א, רמח"ל. כל הספרים האלה לא יכולו לצאת. אם לא הייתה גלות איטליה, גלות וילנה, גלות... כל זה, זה הגילויים שמתוך החושך ניכר האור. הכל פנים, נחזור לעינינו, צריך שהאור ירד. צריך שהאור ירד כדי להוציא מדרגה תחתונה. אם כן, הרמח"ל כאן, מה הוא רוצה לדבר? מה הוא רומז? זה, אצל האריז"ל זה נקרא ירידת הכלים. למה הכלים ירדו עד התחתית העשייה? ירדו מבריאה, התוך שלהם, הפנימי שלהם בבריאה, אמצע התוכיות שלהם ביצירה, והחיצון של הכלי ירד ביצירה. למה צריך לרדת עד לשם? לא, ששם צריך להוליד.
ששם מתגלה התולדות. או בשביל התולדות הגדולות, זה צריך לרדת רק בבריאה. ואחר כך ירידה על ירידה, אבל למה הירידות האלה? זה כדי להוציא את כל מה שיש בעולם הזה. כולל עשה. כי או גדול לא יקרא אילה לנברא אחד קטן, כאילו יצא ממנו לעולם, אבל פי שבכלל 200 מנה, מנה. כלומר, שהרי וכלומר אתם מנה, אז האור, לפני שירד כאן, אז כאן הוא כולל גם את מה שיהיה כאן, למטה. בכל זאת, גם שאנו אומרים בכלל 200 מנה, בתוך 200 יש 100, כן? העליון נכלל בו התחתון, בכל זאת, אינו נקרא סיבה קרובה. אינו נקרא סיבה. סיבה רחוקה, כן, אולי. כן, ודאי, סיבה רחוקה. אבל לא סיבה ממש, כי משהו לא ייוולד משם. במילים אחרות, אתה לא מוציא דבר מקולקל רק אם אתה יורד למטה. גם מחלה לא תצא מן הגוף, רק אם היא הגיעה לקלקול, התאים הגיעו לקלקול, שיוציאו את הרוח, חד ושלום. אבל אותו דבר, גם אדם לא יגיע לשחיתות, רק אם הוא ירד, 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 מדרגה, מדרגה אחת. מדרגה, אבל לא מגיעים לרוצח ישר. בפסיכולוגיה של פיאז'ה, פיאז'ה הוא כתב ההתפתחות של המוח, ההתפתחות של השכל של הילד, פסיכולוגיה אינפנטיל, איך מתפתח השכל. אז הוא דיבר על 6 מדרגות. איך מתפתח. ואנחנו רואים שאי אפשר באמת להגיע רק אם השכל מאפשר. בגיל 5 זה לא גיל 6. גיל 4 אתה לא יכול ללמד את זה, אדוני. למה ב-4 השכל הגיע, איך אני לא יודע, אבל השכל הגיע להתפתחות מסוימת. ואז אפשר להגיע או כזה. נראה בכתבי הארי, למשל, בעיבור, החודש השלישי זה לא חודש הרביעי, בחודש השלישי מגיעים ספירות אלה, בחודש הרביעי מגיעה הספירה הזאת, בחודש החמישי מגיע זה. אבל זה ההפך, בגלל שהגיע הרק הזו, שנוצר ריאה, או לא יודע, אני לא מכיר באנטומיה, אבל לפי האורות ששולטים, אז מולדים את התולדה למטה. ויש הקבלה. לענייננו עכשיו, כל זה הקדמה, שהרי המצית בר שמו סתם חוקה דרגה, מה שברנו למעלה שאין לומר שאי אפשר למצית בר שמו לעשות אלא כן, אמרנו כבר, הלא במאמר אחד יכול להיברות. אלא אחר שרצה בהדרגה. לפי הדרגה העניין הוא כך, שיהיו כל החילוקים, כל ההתפתחויות האלה. הוא מבאר העניין הזה עכשיו בנידון דידן. ולפי זה, הדין שנתגלה ברשימו, מה שהיה באמת, הדין שנתגלה ברשימו, בהתחלה בחלל, לא הגיע למדרגה שיוכל לקרא סיבה כלל אל עשה. והיינו התירוץ עכשיו, שאין אומרים שורש לסא אלא בנקודים. הגם שהזכרנו, אבל פי כבר הדין נתגלה למעלה בחלל המצומצם. כי הדין למעלה, הכוונה בחלל, לא היה בערך עם עשה, ולכן לא יכול להוציא אותו. ולכן הדין שם הוא דין ממותק, זה לא אותו הדין, יש דין ויש דין. אנחנו יודעים ששורש הרע זה בדין. השורש של הרע, אבל הדין הקשה. אבל הדין הראשון, כביכול, גם שאנחנו קוראים לו דין, זה בחינת גבול. דהיינו עד לאן האור מתפשט. מה שמגביל אותו, דהיינו לדבר מסוים. זה נקרא דין. הרמח"ל אומר, הדרך המוגבל, או כוח הגבול. כך הוא קורא לדין בפתח כף דלת. שמה שהתגלה זה כוח הגבול. שהיה כלול בכוח האינסוף, וגילה אותו.
וזה בעצם הצמצום, זה הרשימו. לכן, בלי גבול אין שום בריאה. זה השלב הראשון, זה התנאי. אם לא, אז יש התפשטות של אור אחד. יש עכשיו משהו שהוא כביכול מחוץ ממני. אי אפשר מחוץ ממנו. אלא הוא מקיף אותו. אבל הוא לא בגדר של האינסוף. דיין הוא מוגבל. מוגבל. אז הרמח"ל קורא לדין גבול. ראינו כבר את זה באורך וברוחב. אבל בסדר, הדין הזה זה לא נקרא שורש לסה. היינו תראו שאין אומרים שורש לסה, אלא בנקודים, אף על פי שכבר הדין התגלה למעלה. עד שהגיע לעשות כלי, מתי אני אומר שיש רע? אלא בשעה שיש מושג של כלי. כי כבר שמעת ששורש הרע הוא בכלים. כמו שהוא גוף האדם, הגוף ביחס נשמה, זה נקרא כלי. כי הכלי הוא הסיבה לגוף. כי הכלי הוא הסיבה לגוף. בנקודים, עד שהגיע לעשות הכלי בנקודים, דיינו להפוק העולם העקודים שלמעלה ממנו, גם ששם יש כלי גם כן. בעולם העקודים מה יש לי? יש לי כלי אחד ועשרה אורות. אבל שם זה עקוד. מה זה עקוד? קשור. האור והכלי לא נפרדים. אף על פי שהיה גם שם כלי באורות הפה, כבר התגלה הכלי. כיוון שלא היה בשליטתו, הכוונה שהוא לא שולט, שהכלי לא שולט, ומתי יש רע? רק אם אין ביטול, דיינו וימלוך. כיוון שלא היה בשליטתו ולא נתפרט לעשרה כלים, לענייניו, כן? לא היה עדיין נקרא שורש לסה. זאת אומרת, במילים אחרות, הגוף בלי נשמה, הוא מיועד רק להוציא רק את הרע. הוא לא יכול לעשות משהו אחר. אבל בשעה שהנשמה מנהיגה אותו, הוא אפילו ניצוץ, אור קטן וכו', ומידות טובות וכו', אז הוא נתקן. אבל החיבור הסופי של האור והכלי היה יכול להיות רק במתן תורה. וכעת זה בתחיית המתים. נחזור לידינו. רק בעולם הנקודים לא היה עדיין נקרא שורש לסה, אלא כמה שנתגלה בכל תנאיו, תנאיו הכוונה פרטיו, כל הפרטים שלו, הפרטים של מי? של הכלי, שהוא עשרה כלים כעת, ושלט, דהיינו עולם הנקודים, אז הגיע בערך אל המדרגה הזאת להוציא את הרע. בעצם, השליטה זה הרע. השליטה, מה זה שליטה? זה מלכות. זאת אומרת, במדרגה הזאת שנקראת מלכות, יש רע. יש חורבן. וימלוך וימות. אז זה כתוב, אוי לה לרבנות שמקברת בעליה. דנו, השררה היא קוברת את אנשים שמשתמשים בה. היות שאתה משליט בעצם את הכבוד, את הכבוד שלך במקום להשליט את הכבוד של השם, דהיינו את הרוח הקודש. בשעה שאדם התפעל אך ורק מרוח הקודש, אז זה כמו אליהו הנביא. אז גם הגוף שלו, אז הנשמה מחלקלת את הגוף. עד שנשמה מחלקלת את הגוף, כמו שרמח"ל מסביר, בכללים. ואז הכלי הוא נטפל לנשמה. וזה כך יהיה לכולם בסוף. בעולם הזה כמעט אי אפשר, אבל מגיעים את חנוך, כן? שנעשה מתת בתיאטרון, וגם אליהו הנביא, פנחס, הוא אליהו. אלא כמה שנתגלה בכל תנאיו, תהיינו, הוא שולט בכל המדרגות שלו. איפה? בעולם הנקודים. אז הגיע בערך המדרגה הזאת. כי למעלה מזה לא נראה שום עניין שייך לעניין הסקלה. אבל בנקודים כן נגלה איזה דבר שיש לו שייכות לעניינה. פירוש. סימן לדבר זה, שרק בכאן נוכל להזכיר תורה של שורש לסם. למה רמח"ל כאן הוא
רוצה כלב יביא לנו מופת, ראיה. כי למעלה לא נראה שום עניין שייך לעניינה, וכנראה מיד עניינים שייכים לעניינה. על כן, אם למעלה, וזה מה שרציתי להראות לכם, הרע נמצא גם כן, אבל הוא סיבה רחוקה. אבל הסיבה הזאת היא לא יכולה להוליד אותו. הנה לא היה נגלה ונראה כלל. וכאן נודע מיד שהוא כך. האמת הרמח"ל במאמר זין מלכין, הוא כותב על השבירה הראשונה. על השבירה הראשונה. ואז הוא מסביר את כל הזין מלכין, כביכול בצמצום הראשון. הוא אומר שהשמות של המלכין, המלכים שמוזכרים בתורה, הם רומזים על המציאות הראשונה של הספירות. מבחינת שליטתם כבר, אף אחד לא דיבר על זה. גם על הביאור של השמות של המלכין, ולדבר על כביכול הצמצום ראשון, מבחינת שבירה ראשונה. אני לא אכנס עכשיו לזה, אלא שכאן זה נקרא סיבה רחוקה. הנה לא היה נגלה ונראה כלל. אגם שיש כאן סיבה רחוקה, וכאן נודע מיד שהוא כך. כאן נודע, זה כמו תינוק, לתינוק בית חולים, אני אומר תמיד, תסתכלו, יש כמה, איך אומרים, המיטות הקטנות האלה, ששמים את התינוקות, הריסות, הריסות, כן. אתה יכול להגיד, זה צדיק, זה רשע. אתה יכול להגיד, זה קושי או זה לבן, או זה אולי, אבל אתה יכול להגיד צדיק ורשע. אתה לא מכיר את ההורים עכשיו. אתה לא יכול להגיד כלום, שום דבר. אין חוכמת הפנים בתינוק, אבל ויגדלו הנערים ויצא אחי, כן. אגם שכתוב ויצא אחי כבר מהבטן, כן? זורו רשעים מרחם. אבל בכל זאת, אנחנו לא רואים את זה. רק שויגדלו בבא מצווה, אז אתה מתחיל לראות. אתה קיבלת, אתה יודע שאתה מוכן, בוא נראה אם אתה שולט. עד עכשיו, זה הבא שלך אומר לך, מה תעשה, מה תפעל. עכשיו, אין אבא ואמא, יש לך מוח חוכמה ומוח בינה, ומוח דעת, וזה נקרא ארבעה בתים שתפילים, ארבעה מוכין. מוח, חוכמה, בינה וחסדים וגבורות, יש לך עכשיו מוכין שלך. אתה אבא של עצמך, אתה אמא של עצמך, אתה... אז בוא נראה אותך עכשיו. ויגדלו הנערים. לכן צריך לעשות משתה בבא מצווה ולהביא, העיקר תמיד החכמים, לברך את הבא מצווה. שימשיך לו רק ברוך הוא את המוחין החזקים שיוכל להשתלט על הגוף הזה. אבל רק כאן, כלומר רק כשמגיעים למצב של העולם הניקודים, אז יוצא רע. מהו המצב הכי קשה שהיה ב-2000 שנה של תוהו? היה מבול ואחר כך מצרים. מה יותר קשה? לכאורה המבול. המבול זה חורבן ממש, הגופות של הכל. אבל בבחינת הנפש, הצער זה היה ישראל. זה היה הסוף של 2000 שנה, זה יציאת מצרים. יצאנו מכלל התוהו. והעולם יצא מהתוהו, לא רק אנחנו יצאנו, גם העולם יצא מהתוהו. ואז עכשיו אפשר להביא את הנשמה. דיינו מדרגה. אחרי שיצאת, אז אתה יכול לקבל. הרי זה לא אומר מי שלא תיקן את הנפש, לקבל את הרוח. ומי שלא תיקן את הרוח, אז לקבל את הנשמה. שהנפש היא מרכבה לרוח, והרוח מרכבה לנשמה. אז מה זה נשמה שלי? יש לך נשמה, די נפש. יש לך רוח די נפש, והלוואי. הלוואי לפי שאר הגלגולים, מי יש לו נשמה? מי זה שיש לו נשמה? הרוב זה רק נפש. וגם מה שנקרא נשמה
דרך השאלה, זה נשמה דנפש, או רוח דנפש, או לפעמים נשמה דרוח, דרוח, דנפש, דנפש. דנו מדרגה רחוקה מאוד הנשמה הזאת. אבל זה מה ששייך לבן אדם הזה. אבל בכל בריאה יש בה גם כן את האור הזה לפי ערכה. טוב, אנחנו מתרחקים קצת. כי רק כאן היה מונח הכללי. פה יש הכל. פה יש מציאות של הכל. המציאות של הכל, ורק צריך להתפרט. אבל שם זה הכל דחוס, שאי אפשר להגיד שיש כללות של משהו. יש רק רשימו. זה DNA, זה לא... כאן זה גם כאן סוג אחר של DNA, אבל זה כבר מתפרט. כי רק כאן בנו נקודים, יש כל הביאה האלה. אצל הרמח"ל, הנקודים זה הכל. זה החומר הכללי, זה השורש של כל, של העליונים ותחתונים. המגיעים עד הגשמיות, ועד סוף כל הנמצא. כללות שני השורשים שזכרנו, כן, בפתח שקראנו לו מבין בית, כן, לפני כן. יש שני שורשים שזכרתי למעלה. שם יש כל נפרדים. ובהם אפילו הגשמיות, וכן עשה. למה? בגלל שהסתרה היא בריאה. כמו שנראה, היא נקראת בריאה. היא לא אור, היא בריאה. ולכן הערך שלה זה עד הבריאה. יכולה לעלות, אבל היא בתת התעשייה. יכולה לקטרג עד הבריאה. הקנה לעלות, לתפוס. מה שנקרא אחיזה. ובהם אפילו הגשמיות והכנסה. רוצים רק כאן. והיינו עד סוף כל הנמצא. ופירוש העניין, לא יודע שכאן רואים המעשה שהוא כך, שכאן נגלה מה שנגלה בחירים הקודמים. הכוונה בכתובים, אנחנו רואים שרק כאן מתחילים לדבר בדרושים על הרע וקלקולה וכולי, רק בתור, אלא שיש הבנה מבוארת. הכוונה, אתה יכול להבין את זה באופן שכלי, גם כן. מה השייכות? כלומר, רק אם יש נברא, אז יש רע. והיות שנמצאים בנפרדים ונבראים, אז אפשר לדבר על הרע. תן מישהו שיכול לכאורה להתנגד אליי, לקדוש ברוך הוא, דהיינו לריבונו של עולם, למעציל. לכאורה, כן? למה גם זה רק, כמו שאמרתי, תחבולה, כן? לגלות את ייחודו בסוף. אני חוזר. לא יודע שקרו עם המעשה שהוא כך, שכאן נגלה מה שלא נגלה בחירים הקודמים, אלא שיש הבנה מבוארת. תהיינו, מה שייכות יש לשורש הזה, עם עולם הנקודים מפרט, אנחנו רואים אותו כאן, כי כאן הוא המונח הכללי שנמצאים האלה דווקא, ששוערו כולם, בפרט, שם לא שוערו עוד. זה, הוא לא שיער את השיעורים, הכוונה, הוא, איך הוא משער במחשבתו את כל הפרטים, לכן נקודים, זה כאן נקודים, כן? רק כאן, ושיער את הכל, מן הראש, מן המדרגה הכי גבוהה, עד המדרגה הכי נמוכה בגשמיים. ובכלל זה יש גם כן עשה. מה שאין כמונות הקודמים, שאין המלאכות להמציא נמצאים. כלומר, בעולמות העליונים יש ספירות. יש ספירות, אבל הספירות הן חוקיים. הן בבחינת חוק להמציא נמצאים. לא נפרדים. יש מציאות של מה שנקרא אריה. ויש לי אריה. המציאות של האריה זה לא הצורה שאני קורא לה אריה. זה החוק הממצית. יש עוד חוק אחר שממציא את הצורה. ואמרנו זה רק בא כשמגיעים למלכות. וכאן המלכות של אק, אפשר להגיד שזה הרגליים שלו, שעלו ועשו דרך העיניים, ולכן נקראים שמות האלה, אורות בן, שהם כנגד המלכות, בן דסאג. ולכן רק האורות האלה יכולים להוציא עד המדרגה התחתונה בנבראים. אף על פי שנעלם, אני חוזר, מה שאין כן בעולמות הקודמים, דהיינו הספירות של אוזן חותם פה ולמעלה, כן? בעיגולים ביושר. אלו, דיברנו בהתחלה, מה זה ספירות? הם חוקים.
ולא נפרטו הנמצאים לפי מה שהם בחוקים האלה. אף על פי שמה שנעלם בחוק הזה, אף על פי, וכאן הוא, כמו שאומרים, מגלה תפר ומכסה אלפיים. אף על פי שמה שנעלם בחוק הזה היה הימצא גם עשה, כי גם היא בכלל הנמצאים, כביכול, וצריך זהירות פה, הרי הרמח"ל מקשה על עצמו, כן? למה הוא אמר לנו שגם כל מה שעתיד לצאת, הכל יוצא מן הרשימו, ומה זה רשימו? זה עשר ספירות דעיגונים ויושר. ועכשיו אתה אומר לי שאין שא? אז יש מציאות של שא. אז גם המציאות הזאת נמצאת. כן, אין בעיה להגיד את זה. למה? ונמצא שיש בכלל נקודים, סליחה, אך כאן, שנפרטו הדברים, טוב, אני לא יודע איפה להתחיל, אף על פי שמה שנעלם, כן, מכאן, כדי להדגיש, אבל לא, לא כל כך צריך הרבה, אף על פי שמה שנעלם בחוק הזה, דינו הראשון, בצמצום, בצמצום, היה ימצא גם כהנסה, כי גם היא בכלל נמצאים, אז היא נמצאת, זה המלכויות של הספירות, מלכות דקת המלכות דרומה, והנה לא הייתה נרשמת ונזכרת כלל. בכל זאת, אין לה רשימו, ממש לא נזכרת. יש רק מאמר דרושי חפציבה, של אמר יסרוג, היחיד, היחיד שמדבר ששורש הרע הוא בצמצום, היחיד שאומר את זה. אמר הוא הרחיק מאוד מאוד. בדרושי חפציבה הוא אומר שזה כמו המלח שיש במים. וכשיש החום, אז המים מתאדים, ואז נשאר המלח. והמלח הזה כביכול הגילוי שלו, שהיה בלוע בתוך המים, שהיה לא נראה בכלל זיכרונו, זה לא עם המלח, כן? זה מים בכלל שהמלח הוא קטן מאוד, שאפילו שאתה יכול לשתות אותו. בבוקים יש אפילו מינרלים, יש קצת סודיום כזה, קצת מלח, אתה לא מרגיש אותו. אבל אחרי ההתאדות הזאת של כל המים, אז כן מתגלה המלח, המלח זה הדין, והשורש של הרע. אמנם הוא בלוע ולא נקרא בשם. טוב, דיברנו יותר מדי, יש מציאות כזאת, אבל אסור לדבר יותר, היות שבעצם אין לה זיכרון. ואני יכול להגיד יותר מזה, שבעצם הרע הוא לא כל כך רע, תלוי איפה הוא נמצא. פעם הסברתי, יבוא המלך והמן היום, סודות כבבקה, יבוא המלך, ראשי תיבות, יבוא המלך והמן היום, שאתה מכניס את המן אצל המלך, אז גם אתה יודע, המן זה מלך. הוא בעצמו מלך, הוא מנהיג דרכו, דרך הנחש, דרכו גם כן, ואין עוד מלבדו. מתי אין עוד מלבדו? אם תכניס לי את המן אצל המלך. אבל אם אתה נותן חשבות לאמן, ואתה לא משפיל אותו ומביא אותו למלך, אז הוא משתולל. הוא חושב שהוא חבל על אותו שמש. כלומר, הוא בעצם הרע, מי שמעמיק בתורת הרע, אמרתי לכם, שמכאן אנחנו נגיע עד ממתת, לברר את תורת הרע של הרמח"ל, זה פה. זה התחלנו במם ג', מם ב', מם ג', עד ממתת, ושם הרמח"ל ייתן את הכל. דיברנו על הרע, אם אתם זוכרים איפה? פתח למד, סוף דרוש של הצמצום. בפתח למד הרמח"ל דיבר הרבה על הרע. מה שייך לדבר לי על הרע? תסתכלו, תקחו את הפתח למד, שהוא הפתח האחרון והסיכום של כל על מה הוא מדבר? על הסתרה האחרה, על הרע. איך אתה יכול לדבר? תסתכלו המילים האחרונות, עמוד צדיק דלת, בלי להיכנס למה הביא את זה. הקבוע עשה את זה מההתחלה. שהוא יפעול בדרך שליטה מיד שיראה שאין עוד מקום, חמש שעות לפני הסוף, כנגדו זה מתעורר איחוד, שהוא יפעול בדרך שליטה מיד ייראה שאין עוד מקום לסע, מתי?
כשעשה תתבטל. כשעשה לא תוכל לשלוט, ומזה נבין מיד שאין שום כוח ניצח לסך כלל אל הייחוד. הקבר הוא בורא תופחו. אני לא יודע מה יותר חשוב, אם הבריאת העולם או הסדרה אחרה. אצל הרמח"ל. מה יותר חשוב, האם זה קין או הבל? ודאי שזה קין. גם לפי אריזל, לפי הפשט של אריזל, הנשמה של קין. מי עושה יותר? טוב, אבל ודאי זה רק אצל הרמח"ל, אתה יכול לדבר על זה. למה? למה? לפי שכל כוח אחד נמצא בא חוץ מזה. הכוונה, עשית אחרה, זה לעומת זה נגד כל המדרגות. אבל נגד היחוד, נגד הכתר, אין לה שום דבר. לכן, אתה אומר שמה ישראל, אדוננו, אדוני אחד, המלאך המבד הולך, אין לו מה לעשות פה. זאת אומרת שהוא יכול לקטרג על הכל, אבל בייחוד אין לו שום דבר כנגדו. אחיות רשות הוא כוח. למה? לפי שכל כוח אחד נמצא בא, בשא, חוץ מהכתר. נראה את זה בפטר ממזיין יותר עמוק מזה. אך להיות רשות, יש רק רשות אחת. עשה זה כוח, אבל לא רשות. יש רק אדון אחד. צריך שיש שליטה. אך להיות רשות צריך שיש שליטה גם כן, שזה גמורה. אם כן עשה, אינה רשות אחת ושלום. אלא עבד משועבד שאין בו כוח אלא מה שניתן בו. והכוח שניתן בו הוא גדול, אבל שליטה אין לה כלל. רבותיי, למה רמח"ל מדבר פה על עשה? למה אנחנו נמצאים פה בצמצום? טוב, תלמדו, תחזרו, ותראו שהרמח"ל כבר דיבר על הרע כבר בצמצום. בצמצום. כבר יש מקום לרע. אבל הוא קורא לזה מציאות. יש לו מציאות, אבל לא נברא. לא נזכר בשם זה. אגם שאנחנו יכולים להגיד שהרי מה שיש ברשימו לא יכול להיות. הוא אומר, מה שלא נמצא כאן לא יכול להיות. כמה פעמים ראינו את זה ברשימו. מה שלא נמצא ברשימו לא יכול להיות. אלא כאן הוא ממתק. הוא אומר, תשמע, עשה באמת בכתבי אריזל, לא הוזכר. רק כאן. ואסור לדבר כל כך, אבל אתה צריך לדעת שיש הדרגה. לכן הוא בא פה הפתח הזה, אומר, תשמע, אין סיבה, היא יכולה להוציא תולדה בערכה, רק אם יורד האור למדרגה. תנו עוד צמצום. עוד צמצום. עד שמגיעים, ואתם יודעים שבין בין, בין בריאה ליצירה יש צמצום. יש מסך. בין יצירה לעשייה יש צמצום. יש מסך. הוא פילטר כזה, שהאור מתמעט. ורק המדרגה האחרונה של יצירה, שהמלכות די יצירה, נעשית כתר לעשייה. מה זה תראו, כמה ירידות, כמה הדרגות. בכל הדרגה אצל הרמח"ל זה צמצום. אך כאן שנפלטו הדברים, נעזור לנו קמ"ט, עמוד קמ"ט, אך כאן שנפלטו הדברים, גם היא מתפרטת. בפירוד עכשיו, רשות הרבים. או, יש כולה ביחד. כשיש אחדות, אין סתרה אחרה. גם אם יש רשעים מאוחדים עם הצדיקים, אין סתרה אחרה שולטת. מתי סתרה אחרה? כשאנחנו, יש פירו, התפרדו כל פועלי אבן. אבל אם יש אחדות, אין סע. איך כתוב, אפרים, חיבור עצבים, חיבור עצבים, אנחנו. גם אם אפרים זה מליעות לעצבים, כן? מה לי, כן, עצבים, אני עניתי באשורנו. זאת אומרת, זה אנשים מטריאליסטים, שמאלנים, גדולים. בסדר, אבל יש אחדות ביניהם. אם יש אחדות, אז מבטלים את הכיתוג. עשה זה, הוא עובד איפה שיש פירוד. איפה באמת האור, אפשר להגיד איפה האור ירד לאיזה מדרגה שכמעט הגיע לכלי, כמעט האור כביכול גס. ואז הוא יכול להוליד את עשה. וזה נקרא מלכות העשייה בעצם. הרמח"ל הוא יגיד שהשורש הסתרה אחרה ממש זה המלכות העשייה. משם נולד עשה. רק במלכות, בסוף הקומה כולה של ביה, אז במלכות דעשייה, שם יש שם מקום לסם.
יש שם עוד זמן, אבל בנו על דרך שנמצאים עם כל מיני מסוג הזה של אנשים שפשנו בעלה, הנה אתה נקרא שעמדו אורות בערך הנמצאים, רק כאן עמדו בערך הנמצאים, כי הרי שוערו הנמצאים מפרט, הם ולא אחרים, וזה בעצם מה שנקרא אצל הארי הנפילה של הכלים, הנפילה שלהם, איפה נפלו, באיזה מקום, למה צריך להגיד איפה מקום נפלו, לא, איפה שנפלו שם מולידים, שם יורדים כדי להוליד, את המדרגה שכנגדם, שם מתגלה הכלי. וגם הדין עומד, ושיער גם עשה בפרט, הכוונה גם הדין הראשון, שיער כאן, כן, בניקודים, וכל שכן, שכל זה העולם, כל שכן, הכוונה בגלל שהעולם הזה, הוא למעלה מהסה. הסה היא תאומה רבה, היא למטה של העולם הזה. עשה, נכון היא רוח, גם כן, למה אנחנו נראה שיש לה מערכת גדולה, יש לה גם כן בריאה, יצירה ועשייה. למדנו את זה, שגם כן יש לה, אבל כשהיא בתחתית המדרגות. אבל בהקבלה, היא רוצה להידמות, איך שבחת ירש גבית, להידמות לגבירה, דהנו לשכינה הקדושה, וסמך מה וכו', ויש השוואות מבהילות. אבל כל זה זה בערכים, לא, לא קרב זה, זה כלל. למה רמח"ל מכניס אותה, מוריד אותה עד הסוף. לא ברור את זה בכתבי אריז"ל, מאיפה יוצא את העשה, הכוונה, האם זה במלכות העשייה. אנחנו נראה את זה מפורש, שזה רק במלכות העשייה. גם הדין העומד וישאר גם עשה בפרט, כמו שכן שזה העולם. זה צריך להבין, כמו שכן זה העולם, כשהוא למעלה מן העשה. כפירה שהוא למעלה, בסוד זה קינדוסין שהוא הולך. רק לעניין מה שהם בכל נמצאים לסוד הייחוד. כאן הוא ממתק עכשיו, וכל זה עכשיו, כל המהלך הזה, הוא הולך רק למטרה אחת, כל ה... אל תגיד עכשיו, מה נעשה לזה? אין לך אדם שלא שעה, אין לך אדם שלא מקום. אז מה, למה התלהטו ודחו, והנה מלכות רומים, מלכות פרס, מלכות, איפה כל הדברים האלה? זה הכלים, זה השליטה, אבל יצרו כמה דברים לגילוי ייחודו, לצורך גבוה. כל זה, גם הזיקין, התלהטו ודעכו. הוא הולך אך ורק לסוד הייחוד, בסוד החזרת הרע לטוב. צריך להוציא מזה, גם מכל האומות צריך להוציא. גם מיוון צריך להוציא, גם מפרס צריך להוציא, והכל צריך להוציא. עד שהכל יכלו ויפולו, כולו יש ותבל. שבה זה נמצא, ימצא עשה ויתקן כל הדברים אחר כן. כלומר, מה התכלית של עשה? זה כדי לשעבד את הכל אחר כך. אחר שניתן להם שליטה ומתמוטטים, עכשיו אין לכם ברירה, אתם צריכים לבוא אליי, אומר הקדוש ברוך הוא, תבואו עכשיו אצל היהודים, אצל הנביאים, הם ימצאו לכם את הפתרון, ואז יוודע יהודו, ואז יהיו גרים גרורים, נגררים, כולם, מה שישאר יהיה בבחינת נגרר. אבל עכשיו יש לו שליטה, עכשיו הוא פרזידנט, נשיא, ראש הקתדרה, ראש אקדמיה וכו'. זה, יש לו את הזמן שלו, עוד לא נגמר, אבל רואים שעכשיו זהו, מה יש ל... אבל צריך שליטה של כל המדרגות שלה. למה יש לה? כל המדרגות, חוץ מן הכתר, יש לה. בזה רמפין כמובן, אבל כל המדרגות הנמצאים בקדושה, נמצאים בה, לכן אתה צריך להוציא ספרים. החפץ חיים, היא אומר, שמעתי זה מפי מורי ורבי הרב חי כינור, היא אומר, שמהחפץ חיים, כל ספר שיהודי כותב, טהור, כותב ספר של קודש, הוא מבטל מאות מאות ספרים של תפירה בעולם. כל ספר של קדושה מבטל. אז אנחנו צריכים לכתוב הרבה יותר. הפרס נובל צריך לעשות אותו בקדושה, בעבודת השם. אבל לא צריכים פרס נובל, אלא גילוי יחודו, גילוי כבוד שמיים. למה זה לעומת זה? אז כאן, אני, כמו שאמרתי, נכנסנו קצת לעניין מה יש רע, למה עד עכשיו לא הבנו מה יש רע בבירור הזה, הרי הבירור הזה הוא נותן מקום לנבראים, להיות, להתהוות, שהאור צריך לרדת, ואז גם הירידה היא טובה. הירידה זה כדי להתגלות, כדי לגלות.
או מה שלא ראינו עד עכשיו זה סתרא אחרא, שגם בזה נכלל גם כן עשה מכלל 200 מנה, שעשה ימנה הזה, המנה הזאת לא כל כך יפה, אבל כשהיא לבד. אבל אם היא מלכת שבא, וזה המלכות של הקליפה, אם היא נמצאת תעת השליטה של שלמה המלך, והשתלט עליה עד הסוף, אז כל העולם כולו יקנע. זו הייתה המטרה. הרמח"ל הוא נכנס לעניין הזה, בקנאת השם צבאות יותר. אבל זה ביוסף הורד מצרימה, זה כל המטרה. זה כל המטרה. אבל אסור לרדת בעצמו, למה זה שץ, שבתאי צבי. כשאתה רוצה לרדת, היא תבלע אותך. אתה לא תוכל להתקיים. ולכן רק המשיחין, דהיינו, משה בן יוסף, שהם במדרגה, בשורש נשמתם גבוהה מאוד, שיכולים מתוך הנילוס, מתוך האלוה הזה שנקרא הנילוס, וכל הקליפות שסובבים, לבקוע את כל הרקיעים, כולם. ולבקוע את הים. בגלל שדווקא הם שומרי הברית, שומרי היסוד. על כל פנים, אנחנו צריכים, מה שאנחנו לומדים פה זה לא בדיוק הארי, הכוונה, ירדו הכלים, צריך להעלות אותם ולחבר את מה בבן ולמצוא פרצפים. זה לא כל כך קל. הרמח"ל כאן לא מעריך סתם, הוא רוצה שנבין עוד ארבעה פתחים, עד ממתת, שלושה פתחים, הוא רוצה שנבין טוב טוב התפקיד של הרע. חשבנו שהבנו, אבל צריכים אחר כך לראות למה צריך את אלה המלאכים, למה צריך אדום, למה ויצא הראשון. ואחריו, ככה צריך להיות, למה צריך עגל הזהב גם כן. וכל זה אחר כך תראה שהרע תחת שליטה, שזה בעצם המטרה, היא אחת, היא גולי ייחודו. אז הנפילה של הכלים בעצם, זה לא כלים שנופלים, זה מדרגות. שנופלים כדי ליצור את כל הקומה של הבריאה. הרי אריזל מסביר, זה נפל פה, זה נפל פה, זה נפל פה, ואז מצטייר הסולם של הבריאה, מהכתר עד המלכות. בהתחלה לא היה כלום, היה רק מלבוש. פתאום זה עולם, בזכות מי? בזכות המדרגות שנפלו. עוד לא הצלחנו להסביר, לפרש טוב טוב את העניין הזה, איך הנפילה והשבירה היא בעצם המערכת של הבירור של המדרגות והעולמות. אנחנו יש לנו עוד זמן, זה בנון, נון אלף, אחרי שיגמור עם העניין של הרב ברוך הנה לעולם. אמן ואמן.